אני מיכל שרגיל בן סירה. אני יועצת עצמאית ומרצה מ-2011. אני מלווה בעלי עסקים קטנים קטנים, עצמאיים. ומה שמפתיע אותי, ויפתיע גם אתכם בהרצאה, זה עד כמה האסטרטגיה יכולה להשפיע ולשנות ממש את הסיכויים להצליח גם בעסק של בעלת עסק עצמאי קטן. כשאנחנו מציעים שירותים לקהל, אז כדאי שנכיר את הקהל שלנו, נכון? מי פה עוד לא לומד, חושב ללמוד, אפשר? אין לך פה, כולם בוגרים וזה וככה, והחברים שלך והמריצים שלך. אתה יודע שהוא היה בכיתה ד' כשאני למדתי? והוא היה בשיעור? המטולטל הזה, המוכר, כן. אוקיי, מי פה בעל עסק, בבקשה? בעל עסק כבר עכשיו? לא רבים. יש, אבל לא רבים. מי בן הזוג או בת הזוג שלו בעל עסק? אוקיי. יש לנו פה 50%. אהלן, אני מיכל שרגיל בן סירה. גם הרמתם לי איזושהי נעימות, אנשי המרכז הקריה האקדמית אונו, כי כשאני התחלתי את התואר הראשון שלי, אז הקריה האקדמית אונו עוד לא הייתה בכלל, וזה גרם לי להרגיש נורא זקנה היום, תודה לכם. אני בעלת תואר ראשון בהנדסת תעשייה וניהול, תואר שני במנהל עסקים. אני נוהגת לומר שאת מה שלמדתי, אבל באמת למדתי ברגליים, בתעשייה. אני סופרת כבר קרוב ל-25 שנה של ניסיון באקדמיה ובתעשייה. עבדתי 11 שנים בתוך כל הניסיון שלי, 11 שנים בתוך קבוצת שטראוס. הייתי מנהלת השיווק של רשת דוכני קפה בפריסה ארצית שנקראת קפה אליט. התחלתי עם 20 סניפים, סיימתי עם 80 סניפים, 500 עובדים, שני תהליכי אסטרטגיה ומיתוג לאורך השנים. שאני מרגישה ששם למדתי שיווק ברגליים, התמודדתי עם ניהול עובדים, עם גניבות כסף על ידי עובדים, איך מלבישים עובדים, מה אומרים להם, איך מלמדים אותם למכור, איזה מוצר יהיה על המדף, איזה מוצר יהיה לצידו, איזה מוצר לא יהיה על המדף, ולמה, כמה כסף, בכמה כסף נמכור כל מוצר, למה אותו מוצר בגלו עם אחר במחיר אחר. בקיצור, בית ספר לשיווק, זה הבית ספר הגבוה לשיווק שלי. אני כבר 9 שנים עצמאית. למדתי אסטרטגיה על קרמשניט, זה היה מאחורי הקלעים של וילהיים. ועוד דבר אחד עליי לפני שאני ממשיכה בתוכן, עד שנה שעברה כל הציץ שהייתי מקבלת בקצב די מהיר שבין שבוע לחודשיים תלוי נראה כך, הציצים ממחיר של 50 שקלים עד 250 שקלים, כולל סחלבים, סיימו באותה הדרך אצלי. אחר כך אנחנו נסגור מעגל ונבין למה זה קשור. אני כאמור מנהלת עסק עצמאי כבר 9 שנים, אני קודם כל מרצה, בטח אם מסתכלים על המחזור, אז אני קודם כל מרצה, אני מרצה בכל מיני מקומות, בלהב, באוניברסיטת תל אביב, מרצה אורחת באריאל, אולי פה, אתם תגידו בסוף, בארגונים עסקיים, מסחריים, אני מרצה בהתנדבות, כשאני מכשירה מנטורים לעמותות שמלוות נשים בעלות עסקים מאוכלוסייה מוחלשת, מתי, מעוף, אנגלית, עולים, מלא מלא מלא, ואני מלווה בעלי ובעלות עסקים עצמאיים בתהליך של ייעוץ אסטרטגי ושיווקי, מזה אני מתפרנסת. בשנה האחרונה, אני עכשיו ממש מסיימת את השנה הראשונה של הלימודים, חזרתי לספסל הלימודים, אני חוקרת את נושא העסקים הקטנים במדינת ישראל מהזווית המגדרית, ואני רוצה מהמצב של העסקים במדינת ישראל לצלול לתוך הסיפור שלנו, כי משרד הכלכלה שאמון על העסקים במדינת ישראל ומוציא אחת לשנה דוח על מצב העסקים במשק, ב-2018 מדווח שיש לנו 542 אלף עסקים בישראל, זה די הרבה, אני לא ידעתי את זה פעם כשהתחלתי, ומשרד הכלכלה מחלק אותם לעסקים גדולים, בינוניים וקטנים. יש שתי חלוקות, חלוקות לפי הכסף וחלוקות לפי מספר העובדים. פעם הייתה הלימה די גדולה, ככל שהמפעל היה עם יותר ידיים עובדות, אפשר היה גם להגיד שיש שם יותר כסף. היום עסק קטן, מיזם של 3 אנשים שעובדים מהסלון או מהגראז' יכול לגלגל מחזורים ולהוציא שיווק, הוצאות שיווק מאוד מאוד גדולות כמו חברה בינונית או חברה גדולה, ולכן החלוקות הן ממש משמעותיות, האם אתה עסק שמעסיק הרבה עובדים או עסק שמגלגל מחזורים. אני מציגה את זה דרך העובדים ולא סתם.
מישהו יודע באחוזים כמה עסקים גדולים יש במשק באחוזים? 10%? 20%? 5%? 5% זה הכי נמוך, אוקיי. נניח ש5% זה עסקים גדולים, כמה זה עסקים בינוניים? 20%. אז נשאר לנו 70% לכל השאר? 75% לכל השאר? אז קודם כל, משרד הכלכלה מציג את התמונה עד העסקים הזעירים, 1-4, זאת התמונה שמשרד הכלכלה מציג. אני מוציאה באופן יזום את העצמאים החוצה, ואומרת, אנשים שיצרו לעצמם עסק ומעסיקים את עצמם, הם בחוץ, וגם את זה תכף נבין למה, אני הוצאתי אותם, זה לא חלוקה של משרד הכלכלה. 0.5% בלבד זה עסקים הגדולים, אינטל, אוסם, תנובה, שטראוס, בסדר, קטר, פחות מ-3,000 עסקים, יש לנו משלים ל-3% עסקים הבינוניים, וכל השאר, 96.5% זה העסקים הקטנים. 97% מהעסקים במשק אחראים על מעל 55% ממקומות העבודה, מעל 45% מהתרומה לתוצר, מאוד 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 משמעותי, והעצמאים מהווים יותר מחצי. העצמאים מהווים יותר מחצי. זה השלב של המאניה. איפה הדיפרסיה? ראותי, שאת מדהימה ואני מצטרפת לוואר, לא נפגשנו קודם, זה לא מחור, נמצאת רק באחד מתוך 10, 9 מתוך כל 10 עסקים סוגרים את העסק, 9 מתוך כל 10 עסקים, אנחנו לא קוראים על זה, לא רואים את זה בשום מקום בעיתון. בשנה שעברה 50,000 אנשים יצאו לשוק לחפש עבודה, לצורך העניין היו מובטלים, כי הם סגרו את העסק, אין על זה שום כותרת בשום מקום. יש כותרת על כל 300 עובדים שמפוטרים מאיזושהי חברה גדולה פה, שהיו בה גדולים, נכון? אבל אין כותרות על 50,000 אנשים שלא עובדים עכשיו כי לא הצליח העסק שלהם, זה ממש דיפרסיה חבר'ה. אין על זה כותרות, אין להם אגב דמי אבטלה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, יש פה עצמאים, אז העצמאים יודעים שמהשנה הם מחויבים, או משנה שעברה הם מחויבים לשלם לעצמם, להפריש, הנה יש את אלה שעושים לי ככה עם פרצוף עצוב, הם מחויבים להפריש לעצמם לפנסיה, ואם הם צריכים לצאת לדמי אבטלה, כי העסק נכשל, אז הם לוקחים מהפנסיה, והם משלמים לעצמם דמי אבטלה, מין משהו עקום שכזה, באמת באמת דיפרסיה, העסק שלי, אני קמה בבוקר, מה שמניע אותי זה לנסות לשנות את הסטטיסטיקה לנשים בעלות עסקים עצמאים, זה מה שאני מנסה לעשות. עם הידע שצברתי, עם הניסיון, עם הידע, עם ההבנה של מה זה אסטרטגיה וכו'. למה חשובה אסטרטגיה? למי שפה למד אצל בועז, כמוני, אז כתוב לנו במחברות שהאסטרטגיה זו תוכנית הפעולה שתעזור לעסק להשיג את המטרות שלו. אסטרטגיה, כמו שאמרתם, יפה, זו מילה מאוד מאוד גדולה. כשאני עבדתי בשטראוס, ברור, שילמנו הרבה כסף, עשינו תהליכים אסטרטגיים מאוד מאוד גדולים. בעלת העסק העצמאי הקטן, תגיד לאסטרטגיה, תשאל אותך, מה את רוצה מהחיים שלי? למה את מקללת אותי? למה זה צריך לעזור לי בכלל ולמה זה צריך לעניין אותי? אין בעלת עסק עצמאי קטן שלמדה שיאצו ורוצה להצליח בעסק, שתבוא ותוציא אלפי שקלים רק על אסטרטגיה. אין, לא נולדה. לא נולדה. אז אני אומרת, תראו, כשאני מדברת עם עסקים קטנים, אני אומרת, תראו, יש דברים שאנחנו יכולים להסתכל על העסקים הגדולים במשק וללמוד מהם ולהעתיק מהם ולעשות כמוהם, ויש דברים שלא. אני יכולה להתייחס לעסק שלי ברצינות, לתכנן, לחקור, לחשוב. אין מניעה שאני אעשה את זה כמו עסק גדול, להתייחס לעצמי ברצינות. לחקור, גם את דיברת על מחקר, גם אביעד דיבר על מחקר. אין מניעה שאני אכתוב לעצמי תוכנית. אף אחד לא מונע ממני לעשות את זה. את הדברים שבהם אני אתנהג כמו עסק קטן, זה יהיה הוצאה על תקציב השיווק, אולי אפילו בחירה בערוצי השיווק. היכולת להמציא את עצמי מחדש, היכולת לעשות גם וגם, היכולת לשנות, היכולת לתקשר באחד על אחד, כל הדברים האלה כמו קטנים.
תכנון כמו גדולים, ולכן אין עסק שאני עובדת איתו שאני מרשה לו לא לעשות אסטרטגיה. לא רוצה אסטרטגיה, אין בעיה, לא אצלי. פשוט ככה. זה סופר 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 חשוב בעיניי. הסיפור שלנו מתחיל ב-2017. מגיעה אליי רינת עם עסק בן שנה. רינת היא אימא לילד בן 4 בשלב הזה, היא גרה בתל אביב, בצפון תל אביב, בעלה עובד בחברת טכנולוגיה, מת לעזוב את העבודה, אבל החיים יקרים, הם רוצים לעבור לצפון, זה עוד רחוק, מצאה את עצמה באורח פלא, יש לה תואר בעיצוב, יש לה לימודי עיצוב פנים, ותואר שני בקיימות מאוניברסיטת תל אביב, עם זה היא מגיעה, מצאה את עצמה עם עסק שנולד במקרה, היא מנחה סדנאות ליצירת טרריום, עיצוב בסוקולנטים, כן, הנה הם יוצרים, זה טרריום, זה אקווריום שיש בתוכו צמחייה נורא נורא יפה, כמו מסלעה קטנה כזאת מהמם, באמת מהמם, מיקרוקוסמוס מהמם שכזה, אנשים באים ליצור אצלה בסלון, מין טרריומים חמודים כאלה, והיא גם מוכרת טרריום. הנה, הסוקולנטים הם קקטוסים לא דוקרים, שהעלים שלהם הם שמנמנים ושומרים את המים ואת מה שהם צריכים בתוך העלים. זה הסוקולנטים, איזה יפים הם. והטרריום זה האקווריום הזה, וזה מה שהיא עושה, כיוון שהיא למדה קיימות, אז היא מלקטת צדפים, שברי עצים וענפים, עלים מיובשים ומכניסה אותם, וכל טרריום הוא יצירת אומנות מבחינתה, ואת זה היא מוכרת. זה באמת נורא יפה, זה נורא יקר, זה מאוד לא רווחי. תכניסו את החומרים, סבבה, נוכל לחסות את עלות החומרים, אבל איפה הזמן שהיא משקיעה? בללקט את האבנים מהשכונה. היא הולכת לשווקי פשפשים, היא מייצרת עציצים נורא נורא יפים בתוך כוסות ישנות. מהמם אך, הנה כל החומרים מהטבע. מהמם אך מאוד מאוד לא עסקי. צורך ורצון. אנחנו לא קונים אם צורך ורצון לא נפגש. אני נוהגת לומר, דימוי גוף, אני נוהגת לומר, שאני כבר הרבה מאוד שנים צריכה להוריד 10 קילו. אני מסתובבת עם איזשהו עודף. אני בשום פנים ואופן לא מוכנה לוותר על קפה, קרואסון ושוקולד. שום פנים ואופן. וברגע שצורך ורצון לא נפגשים, אין מחירה. רינת רצתה עוד לקוחות, לא רונית, רצתה עוד לקוחות ועוד הכנסות, בשביל זה היא באה. אני רוצה עוד לקוחות ועוד הכנסות. היא רוצה שהייעוץ השיווקי שהיא תקנה ממני יביא לה מחירות, זה מה שמעניין אותה. אבל אני כאמור, אני יש לי אג'נדה. אני רוצה להגדיל לה את הסיכויים להצליח. אני רוצה לפקוח לה את העיניים. היא לא רוצה לקנות את זה ממני, אבל זה מה שאני רוצה. אני סבורה שהיא צריכה אסטרטגיה. ועכשיו השאלה, אם היא תזרום איתי על הדבר הזה, אתם יודעים, אנחנו צריכים לאכול כזית, אנחנו רוצים לאכול כזה, אנחנו צריכים תקשורת, אבל אנחנו רוצים את המכשיר החדש, כל חצי שנה אני רוצה את המכשיר החדש, אז זה צורך ורצון. אני משכנעת אותה לפחות לעשות כמה פגישות ראשונות, אני לא מוכרת לה חבילות גדולות, כי אני בכלל לא בטוחה שהיא תתמיד, אני מוכרת לה כמה פגישות ראשונות, ואנחנו מתחילות בבניית המישן סטייטמנט, ייעוד, חזון, ערכי ליבה ויעדים עסקיים. רק על הייעוד לוקח לי שתי פגישות שכל אחת 1.5 שעות ואני לא מצליחה להתקדם איתה. הדבר הכי רחוק שהצלחתי להגיע, הייעוד עונה על השאלה, אתם זוכרים בשביל מה הארגון חי? היא אומרת לי, אנשים זקוקים לזמן איכות מיכל, הם זקוקים ליצירה לנשמה. עכשיו יכול להיות שזה נכון, אבל לא בטוח שבגלל זה הם באים לקנות ממך. משהו לא יושב לי. אבל כמה אני יכולה לחפור לה, כמה זמן היא תלך איתי ותשלם לי על הזמן שלי, אם אני אמשיך לחפור לה, לא, הייעוד שלך לא מדויק, בואי נמשיך לחפור שם. אחרי 3 שעות אני מניחה לה, אנחנו מתקדמות לחזון ואני אומרת, אני אחזור, יהיה לי סימן, כמו שחמותי אומרת. חזון זו תמונת הניצחון, בוא זה בשבילך. חזון זו תמונת, הקהל מתעורר. חזון...
הזמן שלי, הזמן שלי בועז. חזון זו תמונת הניצחון. אני שואלת את רינת, רינת, בעוד 5 שנים העסק יהיה במקום אחר. את תצליחי. איך זה ייראה? איך זה ירגיש בחיים שלך? איך זה יתבטא בחופש שתעשי עם בעלך? מה את עושה ביום שלישי, באמצע השבוע, בעוד 5 שנים, ב9 בבוקר? אני מנסה לשחות שם איזושהי תמונת עתיד לעסק, ואני עדיין משהו לא סגור. כן, אני מתארת, היא מדברת על זה שהם רוצים לעבור לצפון. זה לא יושב לי. אוקיי, אבל היא עדיין נותנת לי גרייס והיא זורמת איתי, אז אני מתקדמת. אני אומרת לה, תשמעי, לא יודעת למה, זה קורה לי הרבה עם אנשים, לא יודעת למה, תחושת הבטן שלי. אני רוצה לשלוח אותך לדבר עם אנשים, זה שיעורי בית, רינת. קחי לך 4 מעצבות פנים. אחת מהן כבר בעיתונים, בטלוויזיה, עושה דברים, חבל על הזמן, מרוויחה מלא מלא מכסף חלקם, בתחילת דרכם. הנה השמות, הנה הטלפונים, אני מבקשת ממך לדבר איתם, דברי איתם חופשי, שיחה פתוחה, בליינד דייט. אני מבקשת ממך לדבר עם 4 מעצבות פנים. היא עושה שיעורי בית? ברור שלא. אבל אני כבר יש לי, מה הלכתי אחורה? אני כבר יש לי איזושהי תחושת בטן, משהו כבר זה. אבל אוקיי, ממשיכה. הולכת לניתוח סווט, אני לא הולכת להראות לכם באמת את כל העבודה, אין לנו זמן לזה, אבל פקים קטנים מתוך הדרך. חוזקות, יש מלא חוזקות, יש לה מעגל לקוחות מרוצים לסדנאות, חבל על הזמן, היא מוכרת דרך פאנזינג, היא בכלל לא מתאמצת, הסדנאות כבר עוברות מפה לאוזן, והעמוד פאנזינג שלה מלא בקרדיטים, באמת נורא נורא כיף, כמו הטריפ אדוויזור של שי. הזמנות מגיעות ללא מאמץ שיווקי, ניסיון בעברת סדנאות, ידע וניסיון רלוונטי, כולל הלימודים האקדמיים, הכל פנטסטי, קיימת תשתית שיווק, בעלה הקים לאתר, האמת יצא טוב עוד לפני שעשינו אסטרטגיה, אחלה אתר, יופי של מיתוג, אני בסדר רגועה שם. ואני אומרת, רגע, יש פה איזה משהו, היא מאוד, היא בעמדה של ראשוניות בשוק של עיצוב פנים עם עציצים. זה לא סתם איזה, אתם יודעים כמה עציצים של קקטוסים נמכרים בתוך יציקות בטון? כבר שנים. שנים. יש פה משהו קצת אחר. עוד פעם, אני מרגישה תחושות בטן, משהו מריח לי, ואם אני מדברת על זה, אנחנו מוצאות מתחרה אחת בפרדס חנה קרקור, וזהו. אוקיי, מתחיל להיות מעניין לי. הזדמנויות בשוק, מדברת איתי על קיימות, אני שומעת את בועז אומר, מודל אסטמפל, יש לך פה גם הסביבה, כן, environment, וגם החברתי תרבותי, אני אומרת, אוקיי, זה מתחיל להתחבר לי, כן, ואז היא אומרת לי, תקשיבי, מיכל, יש טרנד אורבן ג'אנגל, אומרת לי, שו, איזה טרנד? אומרת לי, כן, כן, יש איזה טרנד כזה של ג'ונגל אורבני, אומרת לה, מה זה, מה זה? אומרת לי, תראי, אתם, אלה שהורגים הציצים, אתם לא מריחים את הריח של האדמה, אתם לא יודעים להריח ריח של גשם, אתם מקבלים הציץ, אתם הורגים אותו, או שאתם מייבשים אותו במשך 3 שבועות, ואז נבהלתם שלא השקטתם אותו, אז הצפתם אותו, זה זוועה, אתם לא מחוברים יותר לטבע. יש קהילה שנקראת אורבן ג'אנגל, זה אנשים שיש להם אצבעות ירוקות, אומרת להם, מה זה אצבעות ירוקות? יש אנשים כאלה, והם יודעים איך לטפל בציצים. אוקיי, נכנסתי לקבוצת אורבן ג'אנגל בפייסבוק, קוראים לי מיכל שרגיל, והקבוצה אורבן ג'אנגל שינתה את חיי. זה אמיתי, אחר כך. טרנד אורבן ג'אנגל, סבבה, ומגמות בעיצוב הבית איקאה. מה זאת אומרת, אני אומרת לה, כן, ברור, יש איקאה, נו, בסדר, ואומרת לי, כולנו קונים באיקאה, אני אומרת לה, נכון. היא אומרת לי, כולנו עושים DIY לעיצוב פנים, לא כולנו כל הזמן מכניסים מעצב פנים, יש לנו איזו דירה קטנה וזכורה בתל אביב, אנחנו, נכון, כן. היא אומרת לי, תראי, אלה הבסט סלרס של איקאה, כן. היא אומרת לי, כמה יש פה? אני אומרת לה, 16, לספור אני יודעת. כמה מתוכם יש לך בבית? 10. את צודקת, אוקיי. עכשיו, מתוך 10 שיש לי, תראו כמה נוגעים בהציצים. מי פה עובר בתחנה האחרונה באיקאה דרך המשתלה הקטנה שלהם? איך אני אוהבת את אלה שעושים לי ככה במצב? אוקיי. אני מסתכלת עוד קצת בגוגל, עושה קצת שיעורי בית, אני רואה שהאייקון הזה של הקקטוס הזה
נמצא בפיסול ובגופי תאורה ובעטים שמגיעים מסין ובתמונות ובטפטים לחדר ובקוביות קרח ובחולצות ופיג'מות, ווואו, יש פה קטע, זה נכנס ממש לעיצוב. יש כתבות באת מגזין, בכל המגזינים של לייפסטייל, בלוגים, מגזינים, עיתונים, זה מכורים לירוק, אנשים מעצבים את הבית עם ירוק, זה דירה סחורה, אין לה אפילו מרפסת, אנשים מכניסים ירוק לתוך הבית. אני אומרת לה, נו, את לא רואה? אני אומרת לי, מה? אני אומרת לה, נו, את לא רואה? אני אומרת לי, מה? אומרת לה, יש פה הזדמנות, בשבילך. אנחנו סוחטות את הלימון. אני מחברת בין חוזקות לבין הזדמנויות. אני מזהה פה את המנוף. אני אומרת לה, תראי, אם את בין השתיים הראשונות שעוסקות ממש בעיצוב פנים, את גם למדת עיצוב פנים, את פשוט לא עובדת בזה, בעיצוב פנים ירוק, עם הציצים, עם בוטני, תקראי לזה איך שאת רוצה. ויש טרנד של עיצוב פנים ואופנה של סוקולנטים. הנה המנוף של העסק. אני אומרת לה, תראי, סליחה, צר עולמי כעולמי, זה מה שאני יודעת. תראי, אני רוצה הציצים בבית, אני באמת רוצה להתגבר על הקושי, על החולשה. נולדתי בלי אצבעות ירוקות. אני הולכת למשתלה, הם מוכרים לי הציצים, ואז אני שואלת אותו, אבל איך לא להרוק? הוא אומר לי, אין בעיה, פעם בשבוע 10 ימים, תשקיע קצת, הכל בסדר. ואיזה תנאי תאורה הוא צריך? חצי צל. שהוא חצי צל? איפה חצי צל? מה חצי צל? הוא יצא את שלו. עכשיו, אני לא חוזרת אליו אחרי שבוע, שבועיים, כשזה מת, ואומרת לו, מחרת לי הציץ דפוק. אני אומרת לעצמי, מיכל, שוב נכשלת מאמי, את לא טובה בזה, אולי תוותרי. בסדר? אני לא חוזרת אליו בא אליו בטענות, ואתה לי הנחיות לא טובות, נכון? אוקיי. יש גננים, אני תופסת את הגנן במניין, אני אומרת לו, תקשיב מאמי, מאמי זה תמיד עובד, תקשיב מאמי, אני לא מצליחה, אולי תעזור לי? לא, גברת. אני בחוץ, אני בשמש, אני בצמחייה של חוץ, אני לא מבין בזה. כמה את משלמת? מה משלמת? קניתי יציץ במשתלה. לא יכול לעזור לך, מאמי. מאמי, מאמי, לא יצאתי ראש. בסדר. מעצבות פנים. עברתי דירה באוגוסט שנה שעברה, הכנסתי מעצבת פנים הומסטייליסטית, שתגיד לי איך לסדר את החדר עבודה יחד עם החדר של הילד, ומה לעשות בסלון הפעם, ופעם ראשונה לקנות וילון לא באיקאה. אמיתי, זה מה שעשיתי. והמעצבת אמרה לי, מיכל, פה בפינה יהיה פיקוס כינורי. אוקיי. אין עד היום, אגב, פיקוס כינורי. לא היה לי אומץ להרוג גם אותו, זה עץ גדול כזה. פה בפינה יש, פה אין פיקוס כינורי, פה יש דקל חמדוריה. אין פה פיקוס כינורי. בסדר, המעצבות פנים נותנות לנו המלצות לעיצוב ירוק, אין להם מושג שבכיוון שלי, של הדירה שלי, שאין לי מרפסת והסלון פונה לצפון מזרח, פיקוס כינורי לא יעבוד. יש אור, לא שמש ישירה, לא יעבוד. את זה המעצבת לא יודעת. זאת אומרת שאני נמצאת פה איפשהו באמצע, לא מקבלת פתרון מאף אחד. אני לא אשמה, אני לא אשמה שזה לא מצליח לי, אין לי פתרון מאף אחד. רינת הזאת, מה אני אגיד? היא יודעת את כל השלושה, היא יודעת מה לקנות, איך מתאים, לאיזה כיוון של תאורה ומים, היא יודעת איך לתחזק אותם, היא יודעת איפה זה מתאים בבית, היא יודעת לעצב את זה. בואי נא, יש פה הזדמנות, אני אומרת לה, בואי תראי, תראי את הלקוחות, בואי אני אראה לך את הלקוחות, בסדר? תראי. לקוחה אחת נגיד נקרא לה ליאת, בסדר? נניח. היא גרה בדירה סחורה, אין לה מרפסת. זה בעצם אני. פיקוס כינורי או מונסטרה? זאת השאלה. בסדר? היא לא יודעת, היא צריכה שתגידי לה גם מה יפה פה, גם מה מתאים לתנאים פה, גם כמה זה יעלה וגם באיזה כלי להרוז את זה או לשתול את הדבר הזה. מצד שני יש גם את פיני. פיני הוא מנהל בדרג ביניים בחברה. טובה, נכנס תפקיד חדש, יש לו משרד גדול מאוד יפה, הוא הביא מהבית קצת ספרים, קצת אביזרים, אפילו מדף הוא הביא מהבית, רק בעיה אחת, אין חלון במשרד. הוא רוצה להביא הציץ, הוא יודע שהציץ הולך למות, הוא מדבר עם המזכירה שלו, הוא אומר לה, תגידי, מה נעשה פה, אני רוצה פה איזה הציץ, מה את אומרת?
אמרת לו, אני מדברת עם האם עם משאבי אנוש. הוא אומר לה, סבבה. הם מדברים עם האם עם משאבי אנוש, והיא אומרת, עזוב אותך, אלה בכתי. מה, אלה בכתי? תראה, אנחנו כבר כמה פעמים השקענו כמה מאות שקלים בלרכוש עציצים. תסתכל על העציץ בלובי, תסתכל על העציץ ליד המעלית. אתה רואה כמה עצוב שם? זה, אתה יודע, זה כבר אלפי שקלים שאנחנו מוצאים פה על צמחייה, לא עובד. אני אומרת לה, את מבינה שיש לך גם עיצוב פנים בבית וגם עיצוב פנים בעסק, עם ירוק? יש פה ממש ביג קונספט, להעניק שירותי עיצוב פנים ירוק למשפחות ועסקים. אני נדלקת מהרעיון והיא יוצאת לחופשת לידה. חוזרת לי רק אחרי שנה. כשאני אומרת לה שיש פה ביג קונספט, אני אומרת לה, תראי, שיתופי פעולה, הרצאות, רק אמרתי הרצאות, היא נעלמה לי בזה, היא עושה סדנאות, אבל בבית, בסלון, 10 אנשים, מה דחפת עכשיו הרצאות? אמרתי לה, שיתופי פעולה, היא לא הייתה איתי, אבל היא נעלמה, הייתה אמורה להיעלם לנניח חצי שנה, נעלמה לשנה, חזרה אחרי שנה. חוזרת אחרי שנה עם תינוק, וטוב, הייתי צריכה את זה, לא משנה. ומספרת לי, אבל בינתיים ש... מיכל, את יודעת, בשנה הזאת עשיתי הרצאה. וואלה, איך היה? מהמם. ומה עוד? היא אומרת לי, הפסקתי למכור טרריום. אני אומרת לה, מה? היא אומרת לי, הפסקתי למכור טרריום. זה לא רווחי. בוקר טוב, רינת. מהדרת את. אוקיי, אז אפשר לחזור לייעוד? אמרתי לי, כן. אמרתי לה, מהתחלה, ייעוד. אנחנו פה כדי שיהיו יותר בתים ומבנים שבהם גדל וחי ירוק וצומח. או, זה משהו שהוא גדול יותר ממך, זה משהו שיש לו אופק, זה משהו שאפשר להתחבר אליו, זה משהו שיכול להלהיב פצצה של ייעוד. הולכות למודל הפרפר, כמו שלמדנו. מי הלקוח, מה הצורך שלו, ואיך עושים את זה? מגניב, מתחילה למלא מסמך. המודל, מכירים אותו. העסק, שירותי עיצוב פנים ירוק. עזבו וורדינג, אני לא קופירייטרית, אני במהות. לא יודעת אם ככה זה צריך להיות בסוף ערוס, יודעת מה אני רוצה להעביר. הלקוח, בעלי בתים ודירות ובעלי עסקים. מה הצורך? שתהיה סביבה נעימה, מעוצבת, בשילוב צמחייה ירוקה. איך נעשה את זה? העסק יציע שירותי ייעוץ ותכנון לעיצוב של חללי מגורים ועסקים. ניצור בעצם את התמהיל של הצמחייה שיתאים לכל אחד ולכל מקום, במידות שלו, בגודל שלו, בתקציב שלו, בתנאי התאורה, בתנאי האוויר, בתחזוקה, באוכלוסייה. אתם יודעים שיש צמחים רעילים? רעילים לחתולים, רעילים לתינוקות? צריך לדעת את זה כשמתכננים. הולכות למשפט האסטרטגי. להיות עסק מוביל זה ממש יעד. במתן שירותים, זה מה שהיא תמכור, זה מה שהיא מציעה. עיצוב פנים ירוק למשפחות ועסקים, אוקיי, וזה התחום. הנה, ענינו על כל השאלות. 2018, עם הרצאה, היא בשיתוף פעולה עם מעצבת פנים, הם עיצבו פה מטבחון וחללי עבודה משותפים של משרד. היא עושה שיתופי פעולה, פה יש שיתוף פעולה עם נגריה. הם מייצרים עדניות, ואז יש ייעוץ וייצוב של צמחייה. זה כשהיא הלכה לקנות קקטוסים, כי היא מעצבת לובי של מלון בוטיק חדש בתל אביב. זה כשהיא הזמינו אותה להתראיין בפודקאסט. זה כשאקסנט ביקשו כתבה. היו כבר שתיים, יהיו עוד. בקיצור, העסק, כמו שאתם מבינים, שינה את פניו לגמרי. זה עוד לפני שהצלחתי להגיע לשלב של כתיבת תוכנית שיווק, שאני בכלל יועצת שיווק. האסטרטגיה יצרה לבחורה הזאת פוקוס, מיקוד, נקטע רעשים, שמה מטרות יותר גבוהות, פשוט צללה לדרך. אז זאת בעצם תמונת הניצחון שלה ושלי, שעשתה אותי מאוד מאוד שמחה. אסטרטגיה, מי היה מאמין? גם לעסק קטן.